איציק, איזה חפץ שומרת הכלה, סוזי, וכנראה תשמור לעד? לעד. יש הרבה חפצים כאלה, אבל יש לה את שני הברווזים שמתנשקים כל הזמן, שזה תמיד תשמור ותמיד תצמיד אותם. מה עשתה סוזי בשירות הצבאי שלה? היא הייתה רלשית של מי שהיום מנכ"ל קבוצת מכבי חיפה, צ'יזיק, במודיעין. מה הכי מעצבן את סוזי בעולם? חוסר כנות, שקר. מהו החפץ הראשון שהכלה הייתה מצילה מהבית במקרה של שרפה? וואו. אני מקווה אותך. אני לא חפץ, אותי בטוח, אבל אני לא חפץ. הלפטופ שלה. וואו, מעניין. איזה עידן אנחנו. באיזה חיה לא תסכים הכלה לגעת בשום מקרה? קקי של הכלב. באיזה חיה? כן, זה חיה לפעמים. אני רואה את זה על הבוקר. יש הרבה חיות כאלה. כל החיות האלה שהיא קוראת לי להרוג או להוציא מהבית. הג'וקים, הנמלים, הלטאות. היום בבוקר ציפור שמוש השמיד. אז בעצם כל חיה, מעבר לכלב וחתול. איציק, באיזה בושם סוזי משתמשת? וואו, זה אני מכיר אותו בריח, אני לא מכיר אותו בשם. איך היית מתאר את ה... ריח עדין, לא מתוק, נעים, מושך. מה הדבר שהכלה הכי מפחדת לעשות? כל פעילות אתגרית ש... תגיד אחד, שהיא הייתה בוחרת. היא לא תעשה אומגה, היא לא תעשה סנפלינג. היא לא תקפוץ ממטוס. מי... הנה, השאלה שזה. מי הזמר האהוב על סוזי? יש שניים, יכול להיות... אחד, אחד. מה היא תגיד? רק אחד. היא תגיד... שכחתי איך קוראים לו. צביקה פיק? צביקה פיק. לא. עידן רייכל. אוקיי. עידן רייכל. אחד. אבל... אוקיי. היא יכולה להגיד גם ירמי קפלן. אוקיי. מה השם הכינוי של... שלה אליך? בובי. יא. מה השם הכינוי שלך אליה? בייבי. זה לא היה פאוז, אז... אוקיי. טוב, זה יהיה פשוט. איזה מאכל הקלה לא תסכים לטעום לעולם? תחכה שנייה. אני צריך לחשוב. יופי. מה היא לא תסכים? יש משהו כזה. יש כמה, אבל בוא נגיד ביצי דגים איקרא. אוקיי, בסדר, תשובה. האם הכלה נגנה פעם על כלי נגינה ועל איזה? נגנה על פסנתר קצת. אוקיי, תשובה אחת. אני מגדירה אותך, כאילו מגבילה אותך. אוקיי. מהו הדבר שסוזי עוד לא ניסתה והיא מתה לעשות? היא ממש רוצה, דבר אחד. זה לא יכול להיות משהו אתגרי, כי היא לא אוהבת אתגרים. אני מניח...
איך לטייל בעוד מקומות מיוחדים בעולם, שהיא לא הייתה בהם. אוקיי. מה הדבר שהכלה הכי שונאת לעשות במשך הבית? במשך הבית? במשך הבית. היא אוהבת את הכל. לעבוד בגינה. לעבוד בגינה, יפה. מה הכלה נוהגת להזמין בבית קפה? זה קל, אפילו אני יודעת את זה. קפה זה הפוך. קרואסון. אני חושבת את זה, הצלחת. איזה מדור בעיתון קוראת הכלה ראשון? זה הדבר שהיא קופצת לה. 7 ימים. אוקיי. איציק, מה הכלה עושה דבר ראשון בבוקר? אני לא יודעת אם אתה יכול לגלות את זה. לגלות לנו. מעבירה את ה... סלולרי שלה ממצב שקט למצב פעיל. כולנו בטח. כמה זמן לוקח לסוזי להתארגן לפני יציאה? בין 30 דקות לשעה. אוקיי. היא תגיד שפחות, אבל היא תגיד שזה אני. איזה פריט לבוש לא תסכים סוזי ללבוש אף פעם? וואו. אני חושבת שהכלב מנסה להגיד לך את התשובות. כן. שם יודע את התשובה. איזה פריט לבוש? מכיוון שהיא מנסה את כל הפריטים, אז זה קצת קשה. אפילו בגדי ים, פעם ככה, פעם ככה, ו... קשה להגיד. בגדי גבר? זה בטוח שלא, אבל... פריט לבוש שהיא לא תסכים? אין לי משהו. אין, אוקיי. איזה משקע אלכוהול סוזי הכי אוהבת? וויסקי. וויסקי, נהדר. תשובה ברורה. האם לכלה יש חוטיני? אולי סודי יש לה, בוא נראה. סודי אולי. באיזה מדינה בעולם הכלה רוצה לבקר? עוד רוצה לבקר. קודם כל בסין, אבל היא הייתה, אבל היא רוצה עוד לבקר שם? תשובה אחת. אוקיי. סין. קאט.